אז ברוכים הבאים לפודקאסט שלי ושל רז. מי שלא יודע, אנחנו בדיוק הכרנו לפני יומיים, אז עדיין לא מצאנו שם לפודקאסט. כמה שיחות טלפון ואנחנו פה. בתל אביב. בדיוק. 3 שעות מהבית שלי, במלחמה. כן. ואני בשיבושים של הווייז, לא נעים בכלל. אז רז, את רוצה להציג לנו קצת את עצמך? וואי, מה יש להגיד? קצת, בכמה מילים. שחקנית, יוצרת תוכן כמה שאפשר. יש לי כזה פינה של רעיונות בטיקטוק. אני פחות משחקנית, אני אוהבת להציג את זה כמספרת סיפורים. ואני עובדת עכשיו על פרויקט שקשור במשחק. עוד לא יצא להגיד מהו. אבל זה די, כאילו, אני... מהמם בעיניי, לא? תציגי את עצמך גם. אז אני שובל, מה אני אגיד? אוקיי, אז אני שובל, אני שחקנים בתחילת הדרך. יש לי פודקאסט של בלי פילטר עם הדרך לבמה. אני שמעתי ככה, כשהיא פנתה אליי בטיקטוק, כן, אני פניתי אליה. זה היה וואי בעיניי, זה דבר מדהים לעשות. אני כאילו, הרבה פונים אליי, ואני ישר שואלת את הסוכן שלי, כאילו, הוא בסדר, הוא לא בסדר, הוא כאילו זה, ולא הייתי צריכה לשאול אותו, כי הכרתי את הפודקאסט, שמעתי את הפודקאסט, כאילו... מה את אומרת? זהו, זה מטורף בעיניי. אז ישר הייתי כזה, אני יודעת מי זאת. אבל זה כיף, וואלה. זה ממש כיף. וואלה, ריגשת אותי עכשיו. אז איך התחלת בעצם, רז? כי עוד לא הספקתי לשאול אותך, אני חשבתי על זה בזמן הנהיגה, ולא יצא לי עוד לשאול אותך, אז תפרי קצת. האמת שזה הכי, כאילו, חלום של ילדה קטנה, כאילו, לא אהבתי משחק בתור ילדה קטנה, למרות שלאחרונה ראיתי באלבום כזה, והיה כתוב שרציתי להיות שחקנית בגן חובה, זה לא הסיפור. בעצם מה שקרה זה שבלילה עלה לי איזה חלום שאני על במה, ואז בבוקר קמתי, התקשרתי לחברה הכי טובה שלי, אמרתי לה, שומעת, בואי נלך לתל אביב, נלמד משחק. היא ענתה לי, ממש לא, אני אבוא איתך לתל אביב, אנחנו נהיה שם, אבל אני לא לומדת משחק איתך. אז איכשהו בגיל 14 מצאנו את עצמנו גרות בתל אביב שבועיים, בלי ידע באוטובוסים או בזה, ומשם זה פשוט התגלגל, פשוט עפתי על זה בטירוף. איזה מגניב. אולי תספרי לי גם? אז אני גם מגיל קטן, אני דווקא רציתי להיות שחקנית, אבל די פחדתי מזה, וחשבתי שזה כאילו עם הזמן יעבור לי. מה, הפחד מבמה כאילו? אני חושבת שפשוט חשבתי שזה מין שטות כזאת שתעבור לי. כן. וזה לא עבר. זה לא עובר. זה לא עובר, זה רק מתגבר. בואו אני אספר לכם משהו. ואז הגיע 7 לאוקטובר, והבנתי כמה שהחיים קצרים וחייב לעשות ולהעז. ואז באמת נרשמתי לקורס הראשון שלי. שזה צ'אבק. לא. לא. שזה ב-LP. מזל, באמת, מאלוהים, שהיה לי את המורה שלי, כי אני לא עליתי לבמה איזה 4-5 שיעורים. אני חושבת שבאמת העולם מתחלק לאנשים שהתחילו את המשחק עם חוסר ביטחון עצמי, וזה בנה להם אותו. אני חושבת שכל אחד צריך ללמוד משחק. אז המורה שלי עזר לי, בגלל זה. המורה שלי... את יודעת, את זוכרת אולי מה הוא אמר לך כזה? שדרבן אותך? הוא כאילו נתן לי כזה מין שיחת מוטיבציה של את משקרת רק לעצמך, את לא משקרת לי, כי אני יודע שאת טובה, והבעיה שאת לא רואה שאת טובה. הוא האמין בך שאת לא האמנת בך. בדיוק. וואו. אין חשוב כזה. כן. באמת אין חשוב כזה. הוא נתן לי כזה איזה מונולוג של 3 דקות, שאומרתי, טוב. בעיקר במשחק, חייב שיהיה לכם מישהו שיאמין בכם. זה... לפחות בהתחלה. לא יותר מבן אדם אחד, בן אדם אחד שבאמת מאמין בכם, גם כשכולם כזה, כן, כולם רוצים להיות שחקנים מתישהו, כן, זה חלום של כל ילד, לא. תנו לזה זמן, תמצאו את הבן אדם האחד שמאמין בכם, ואל תבנו על הבן אדם הזה, ממנו תבנו את האמונה שלכם בעצמכם. בדיוק. כי זה הדבר הכי חשוב במשחק, בלי זה אין. לא להיות תלותיים בזה, פשוט שזה ייתן לכם פוש. צריך את הפוש ההתחלתי הזה. אם אפשר בלי, קדוש, כן. ממש קדוש. למי שיש ביטחון עצמי, והוא מאמין בעצמו מההתחלה, כאילו שפו, אני מעריכה אנשים כאלה, באמת. וואי, כן. אני חושבת שהרבה שחקנים היום, הם מאמינים באלוהים או מתחזקים, רואים הרבה, נגיד, יש מגי זרזר, יש את אביב אלוש, ג'וי ריגר שהיא קצת מתחזקת, כל אחד בדרך שלו. נכון. הרבה שחקנים הם באמת מתחזקים, ואני מאמינה שזה בגלל שכל כך קשה במקצוע הזה, אתה צריך כאילו עוד עזר, ואם אתה בן אדם או שאין מי שמאמין בך, אתה
אתה חייב להאמין במשהו. אי אפשר שאין לך את ה... אני באופן אישי, אני לא מאמינה. אני באתי מבית של שני קיבוצניקים, כאילו חילוני בטירוף, הכי חילוני שתראי בחיים שלך, אוכלים חזיר וחלב ביחד. והיה לי תקופה שראיתי שכאילו כל המפורסמים כזה מאמינים באלוהים, והייתי כזה, מה, כאילו, אני גם שחקנית, אז אני גם צריכה להאמין באלוהים. באמת, איזו תקופה בגיל 15 ניסיתי להאמין באלוהים, אמרתי, אולי זה, כאילו, זה הדרך למשחק. כל השחקנים הטובים מאמינים באלוהים, גם אני צריכה להאמין באלוהים. לא עבד לי, מצאתי את האמונות שמתאימות לי, אבל מהקצת שדיברנו בטלפון, אני כן יודעת שאת מאמינה, אני באדם מאמין, ממש נכון. סקרן אותי לדבר איתך על זה, כי בעיניים שלי, אמונה זה דבר שהוא כל כך חזק, לא רק במשחק, באופן כללי, וכאילו האמונה שלי זה כזה, אני משתדלת מאוד להאמין במה שצריך לקרות קורה, ואם זה שלי זה שלי, שזה מאוד עוזר לי גם באודישנים. אני גם מאמינה בזה. זהו, אבל אמונה באלוהים קצת יותר קשה לי, ואני מרגישה שמי שיש לו את זה, זה מתנה. אז אני אגיד לך שבתור בן אדם מאמין, זה לא פשוט כמו שזה נראה. כי אני חושבת שגם בגלל שאתה מאמין במשהו, אז לפעמים אתה גם מצפה שזה יקרה יותר מהר ממה שאתה חושב. של כאילו, אני מאמינה בך, אני עושה השתדלות, אז בוא, תן לי, בוא, תראה לי. הקורס הראשון והשני שלי, אני זוכרת שכזה הייתי עושה דילים. אם עכשיו אני אהיה טובה בשיעור, אז אני אנסה לשמור שבת, ואם אני אעשה ככה, אז אני אגיד לך אני הייתי תודה. ככה, אני הייתי כאילו חרדות הקאות. הייתי מה זה מפחדת להקיא כילדה, והיה לי תקופה שאמרתי, אני אאמין באלוהים, והוא ישמור עליי, באמת האמנתי בו, פול, הייתי כזה, כל פעם שהיה לי בחילה, אם אני לא מאמינה עכשיו, אם אני לא מקיאה עכשיו, אני מתחילה להאמין באלוהים, אני שומרת שבת, רק לא להקיא, באמת ככה. אני חושבת שלכולם מישהו עבר את זה, כולם עברו את זה, אבל אצלי זה גם בא עם המון כעס, כשפתאום לא הייתי מצליחה, ואני אומרת לעצמי, למה זה לא מצליח? ואני לומדת, ואני משקיעה, וזה פשוט לא עובד, ועל הדף זה אמור להיות 100% כאילו טוב. כן, אני מאמין, אתה נותן. זהו, וזה לא... באמת זה מה שאני כאילו קצת ראיתי את זה, שכאילו גם, אבל אני חשבתי שכאילו גם כשאת מקבלת לא, אז את כזה, אוקיי, אתה נותן לי שיעור, אתה מראה לי את הדרך, הלא זה, אני מרגיש לי ישר שמתחבר לי לרוחניקי, אבל זה מרגיש לי ישר שכאילו אתה, יש לך ממי לבקש, על מי לסמוך, מי שיסמוך עליך, ואת מי להאשים. זהו. את מי להאשים כשזה לא עובד, זה לא אני, זהו. נכון, אבל זה לא ישר, כאילו אני שמחה שאנשים מגיעים לזה ישר ככה, אבל אצלי פחות זה היה ככה, אצלי זה היה דרך. עד שהגעתי לשלב שכאילו אני אומרת לעצמי, אוקיי, זה לא שלי, תודה אלוהים, אני פה הייתי צריכה להיכשל, אני מבינה שפה הייתי צריכה שזה לא יהיה טוב, כדי שעכשיו אני אנסה את הצעד הבא. אם זה בכללי, כל הקטע של להתקבל לסוכנויות, או אודישנים, או כל מיני דברים כאלה, אז אני אומרת לי, טוב, יאללה, אני אעבוד קשה, אני אעשה, אני אצליח, אלוהים עכשיו זה יהיה בידיים שלך. זה מאוד מנטלי. וחייב מנטליות במקצוע הזה, ואם לא חייב, כאילו, עכשיו זה הזמן לפתח. זה הפודקאסט לפתח מנטליות. ובגלל זה אני אומרת, האמונה, על פניו שבן אדם מאמין זה נראה מאוד פשוט, כי כאילו, מה ששלי שלי, ואם לא, זה הכל מהשם, והכל לטובה, והכל טוב. אבל דווקא בתוך כל האמונה הזאת, יש הרבה משברים, שמתוך המשברים האלה, האמונה גדלה. וואי, זה מעניין לשמוע את זה, כי אני כאילו... אני אמרתי, מי שיש לו את זה, יש לו את זה. כי אני לא, כאילו עד שאת לא אמרת לי את זה, אני לא ראיתי את זה. את הדבר, את זה שכאילו יש את הצד השלילי באמונה, שכאילו, וואלה, הוא הכעיס אותי, הוא לא בעדי. כן. אז זה לא באמת שלילי, אני לא רואה את זה בתור, דבר שלילי, אני רואה את זה בתור דרך והתפתחות, עוד פעם. כי גם באדם שמגיע לאמונה מאוד גבוהה בהשם, הוא לא התחיל ככה בהתחלה. הוא היה צריך לעבור דברים כדי להגיע לאמונה מאוד גדולה. ובכללי, כאילו, אני חושבת שכל אדם עובר קשיים בחיים שלו, והוא פשוט צריך לבחור לאן הוא בוחר לקחת את זה. כן. ואם הוא בוחר לקחת את זה ששנייה, אוקיי, לא יודעת, אפילו בדבר הכי קטן. זה לגמרי מחוץ למשחק. זה לגמרי מחוץ למשחק. בדיוק, זה הכל קשור. זה כל הסיפורים האלה על מישהו התאמן כל החיים שלו לאולימפיאדה ונהיה נכה. ואז יש לו שני בחירות. הוא יכול להחליט להיות עכשיו המאמן הכי טוב
שיש כאילו לריצות מרתון, כי הוא אצן מרתונים, והוא יכול להישאר בבית ולבכות. נכון. וללכת להיות הייטקיסט, ולוותר על החלום שלו. זה אפילו לא להיות הייטקיסט, אני חושבת שזה להיות בתוך מרמור מסוים. של זה כל הבחירה החיים של שלך. אני התאמנתי לזה, ואני עשיתי את זה, ואני עשיתי את זה, לא קיבלתי. בדיוק. אם האמונה מבחינתי באה של לא להגיד כל הזמן למה זה מגיע לי, למה זה רע לי, למה זה לא עובד לי, אלא לראות את הצד השני. אלא למה זה לא עובד. אולי יש לי משהו יותר טוב בדרך, אולי אלוהים חושב שכרגע אולי אני לא מספיק מוכנה עדיין. וזה לא קל. וזה לא קל, זה לא אנחנו אומרות אמונה, זה מעכשיו כל מה שלא עובד לי, זה התקדמות. לא. לא, זה לבנות מיינדסט כלשהו. אני חושבת שזה גם באיזשהו מקום, אצלי פחות או יותר, זה לבנות קשר עם הבורא. אצלי זה לבנות קשר נוסף עם עצמי. זה מצוין. כן, אני חושבת שאין נכון ולא נכון במקצוע, זה באופן כללי. חד משמעית. אבל לגמרי, כאילו, אתה מאמין באלוהים, תחזק את הקשר שלך עם אלוהים. אתה מאמין בעצמך, בזה. אני אגיד לך אפילו עוד דבר, אני חושבת שככל שהאמונה שלי בבורא יותר חזקה, ככה אני גם יותר מאמינה בעצמי. ככה שגם שיש לי את הלא, ויש לי כאילו קשיים וכשלים בדרך, אז אני לעצמי, את לא יכולה עכשיו להתבכיין, להתמסכן, קומי תמצאי משהו אחר. זה בדיוק מה שאמרנו, שאתה לא תולה את זה בבן אדם שמאמין בך, בן אדם שמאמין בך עוזר לך לתלות את זה בעצמך. כי אתה היחיד בעולם שצריך להאמין בעצמך. 100% צריך להאמין בעצמו ולא לנטוש את עצמו. אתה לא יכול לנטוש את עצמך. אם אתה עושה טעויות, זה בסדר. זה רק מבגר אותך יותר, זה רק מלמד אותך יותר, וזה גם עוד ניסיון חיים בכללי שלך בתור בן אדם. אני חושבת שאתה הבן אדם היחיד שיכול להגיד לעצמו 100 פעם ביום שהוא סולח לעצמו, והסליחה תישאר אמיתית. נכון. תשמרו על נקרא לזה דמות, על הדמות שלכם, כי הדמות שלכם. כאילו, אין עוד אחד כמוכם בעולם הזה, נקודה. אין עוד אחד. פשוט עוד פעם, אמונה היא יכולה להתרכז בהרבה מאוד מובנים, אם זה אמונה מהסביבה, אם זה אמונה בבורא, אם זה אמונה בעצמך. לכל אחד יש את האמין מאמין שלו בסוף. כאילו כל אחד באמת, האמונות הקטנות האלה, זה בסוף כאילו... נכון, אבל זה אפילו כמו שאמרת לי, שהכל לטובה או משהו שלי, זה אמונה עדיין באיזושהי אופן. נכון, אמונה היא לא חייבת להיות באמת אמונה בשם. בדיוק. פשוט אני אומרת שהשחקנים שאת ראית, זה לא בהכרח גם היה להם את הדרך שהם התחילו בדרך הקלה. נכון. אני יכולה להגיד לך שאני מכירה שמות שזרקת ממה שעולה לי לראש, שהם היו מאוד נגיד בעולם המסיבות, ולא היו מאמינים, ולא היו גם שומרים כשרות, והם עשו מאוד שינוי גדול לאט לאט, והם הגיעו למה שהם היום. לבינה זה תהליך. אז אני חושבת באמת שמי שמצליח בסוף, זה מי שאוכל תלויים ומתפתח מהם. כאילו חטף דברים קשים, והמשיך. אני יכולה לתת כדוגמה את מגי זרזר, שמגי מאמינה, נכון. נכון, היא מאוד מאמינה. רציתי להגיד שהיא קיבלה לו, לדעתי, גם ליורם, או לבית ספר אחר. ליורם. נכון, היא קיבלה לו, אני שמעתי גם בפודקאסט אחר, שעד היום יורם מקבל ממנה טלפונים, אני באה להיות מורה אצלך, דרייב מדהים בעיניי, וגם בתיאטרון צהל שהיא קיבלה לו, והיא הלכה לשפוט שם. ואני חושבת שזה הדבר, וגם אם אתה מתחיל בלי אמונה, אתה מקבל מלא אלוהים, או שאתה מקבל מלא אלוהים, ואתה עוזב את המקצוע, וזה האנשים שלא מצליחים, או שאתה מקבל לא, עובר את האנשים שקיבלו לא, מפתח לך בדרך כאילו מנטליות או אמונה, כי אין שום דרך אחרת חוץ מלפתח את האור של הפיל הזה, ואז מצליח. תראי, אם את בכללי אני רק אגיד שכשאתה נכנס למקצוע הזה, מכל המורים שאני שמעתי בכל אופן, כשאתה מתחיל, צריך להיות לך איזושהי אמונה. אמונה בעצמך, אמונה בבורא, שבאדם שיאמין בך, צריך להיות איזושהי אמונה אפילו קטנה, כי אחר כך אתה לא תשרוד את כל הלא שאתה הולך לקבל בדרך. אתה תקרוס, אתה תשבר. וככל הנראה אתה גם לא תרצה להמשיך יותר במקצוע. בזה גם האמונה היא מתקשרת עם לא, בכללי. נכון, את גם הזכרת בהתחלה, שישר שדיברת על האמונה, אמרת שזה פוגע לך כאילו באמונה, אני רוצה להגיד, שעל האודישנים והסוכנויות, וזה היה שני דוגמאות של כאילו, של דברים שהם לא. שאין לך באמצע, אין לך אודישן וכאילו, היית טובה, היית לא טובה, לא. את מקבלת כן, את מקבלת לא, נקודה. נכון.
זה... לא אומרים לך למה, לא אומרים לך למה, זה הכי מעצבן. זאת אומרת, אולי אני אפיק מזה, אולי אני אלמד מזה, אף אחד לא אומר לך. את צריכה, אני חושבת שמקרוא לא, את צריכה לוקחים משהו. כן, את צריכה למצוא מזה לקח. נכון. ואז הלא הוא לא כל כך גרוע. הוא כאילו, אני יכולה להגיד שאני כבר, אני 4-5 שנים במשחק, 3 שנים, 2 עושה אודישנים, כמות הלא שקיבלתי היא לא ספירה. אבל את מאמינה בעצמך. אבל א', אני מאמינה בעצמי, וב', יש לי כל כך הרבה שיטות של איך להתמודד עם הלא, אחרי שאני אכלתי כמות כזאת שלא, שאני מאמינה שהיא יכולה להחזיק אותי עד הכן. ואני יודעת שהלואים האלה, זה לא, את לא טובה. יש לזה כל כך הרבה פרמטרים, יש לא, את לא עם העיניים המתאימות, לא, את לא עם החיתוך דיבור הנכון, המלהקים שמים המון על חיתוך דיבור. לא, את לא מתאימה לדמות השנייה שנבחנת, לא, היד שלך, כאילו, יש אודישנים שמתחילים בככה. את צריכה לעשות ככה, שירו את הידיים שלך. זה לא שמעתי עוד. אז אני עשיתי 4 כאלה בחיי, יש דברים הזויים, את צריכה גובה, את צריכה כאילו דברים יש לך עיניים חומות ולא כחולות, כחולות ולא חומות, על זה יקום ויפול, זה בכלל לא מגיע למשחק שלך עדיין. זה מאוד קשה. בכללי, אמונה ולא הם נושאים שהם מאוד קשורים אחד לשני. חד משמעית. בגלל זה עוד פעם אני אגיד, את לא צריכה לנסות להאמין במשהו, או שבגלל שאת רואה שכל השחקנים האחרים מאמינים, אז את תאמיני. גם זה צריך לבוא באיזשהו מקום, ממקום פנימי ורצון שלך באמת, וגם האמונה באה מתוך משברים מאוד גדולים, שזה בסדר גם אם לא מאמינים, כן? זה לפה ולפה. פשוט מספיק עוד פעם שיהיה את האמונה בעצמך, או שבאדם אחר יאמין בכלל לצורך פוש, ולא שזה יהיה תלותי, או כאילו אמונה בבורא, מבחינתי. פשוט אצלי זה היה דרך גם אמונה בעצמי, גם אמונה בבורא, וגם באדם שיאמין בי. היה לי את שלושתם. זה מדהים. בגלל זה. ושוב, אמונה לא חייבת להיות אמונה באלוהים, אני רק מזכירה את זה. נכון. שזה... It's a thing. נכון. אל תהיו כמו רז הקטנה שאמרה, מגי זרזר מאמינה באלוהים, גם אני מאמינה באלוהים. לא. גם עם אנשים שהם לא מאמינים, יש בהם איזושהי רוחניות מסוימת, שהם לא מסכימים לקרוא לזה אמונה. נכון, אתם פשוט לא מגדירים את זה, תגדירו את זה איך שאתם רוצים. נכון. פשוט שיהיה לכם גב של עצמכם, של מישהו, של כאילו גב. נכון. אחרת אי אפשר לספוג את הלא האלה. בדיוק. את רוצה לספר לנו קצת על לא שקיבלת? כאילו, אני גללתי גם בטיקטוק שלך. באמת? כן, אני צריכה להכיר אותך קצת, מה זאת אומרת? כשאני פה... כן. בכל זאת רק יומיים של היכרות זה... בדיוק, רק בטלפונים. וראיתי טיקטוק על מגי, או סיפור על מגי. רוצה קצת לשתף? לא סתם, אני אעשה את זה ממש בקצרה, יש לי באמת כמה סרטונים על זה, אני חושבת 4. ממש בקטנה, כן. כן, כי אמרת שלפני זה שהיא האיידול שלך פשוט, אז בגלל כן, זה עניין. מגי היא עדיין איפשהו בתוכי, האיידול שלי, למרות שהיא שברה את ליבי, אפשר לומר. אני, כשהתמיינתי לתיאטרון צהל, אז היא הייתה הבוחנת. והסיפור של מגי, כמו שאמרתי, אני חושבת שהזכרתי את זה כבר, שהיא קיבלה לו, ובגלל זה היא עברה לתיאטרון צהל. עכשיו, כשאני הגעתי למיונים, לא רק שהייתי לחוצה בטירוף, אני, באופן כללי, אני מאוד אוהבת תיאטרון, מכוונת לטלוויזיה, אשמח לעשות תיאטרון. אני חושבת שבתיאטרון יש לי, אני רוצה להגיד כישרון טבעי בלי לעוף על עצמי, אבל בטלוויזיה זה יותר מושך אותי. התאמנתי המון, מאוד אהבתי את המונולוגים שבחרתי, מאוד אהבתי את המונולוגים שיצאו לי מאוד, ועברתי באמת 2 שלבים מצולמים, והגעתי לשם, ומסתבר שכולם ידעו שהיא הבוחנת, חוץ ממני. עכשיו אני מגיעה ועולה על הבמה, ופתאום אני רואה אותה, ואני כאילו, וואו. מגי הזרזר. וואו, את מגי הזרזר, היא כאילו עושה לי אטרס בזה, כי לה יש דף עם השמות שלי, כזה, את יודעת איך קוראים לי? את מגי? כאילו, מה קורה כאן? אני בהלם. עכשיו עם כל ההלם הזה, ועם כל הקהל שצופה בי, שזה כל מי שנבחן גם, וואו. מאות אנשים כאילו, אני קפאתי, וישר התחלתי לשחק, וישר התחלתי לבכות, וישר התחלתי פתאום תוך שנייה, הדברים האלה, כאילו טק, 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 את עושה, אומרים לך, תגידי את השם שלך ותתחילי, להגיד את מה, את רוצה לצאת או שתתחילי, אני מתחילה, אוקיי, בסדר, מתחילה, אני בשיא הבכי, כולי נזלת עם כל האפקטים של הבכי, אני רוצה לראות את הקומי בבקשה, ואני עושה לה, מה את רוצה? והיא עושה לי,
את הקומי עכשיו, ואני כזה, עכשיו, כן, את רוצה לצאת? לא, לא, הנה, בסדר. מנגבת, שנייה, מתחילה את הקומי, טוב, חמודה, את לא מתאימה לתיאטרון, תצאי מפה בבקשה. וואו, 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 רציתי למות. ככה היא אמרה לך? כן, וזה מדהים, כי בעצם עשו לה אותו דבר, והיא לא באה לתיאטרון צה"ל ואמרה, אני אבוא ואני אגיד את זה בצורה יותר מסודרת, לא, היא עשתה בדיוק מה שעשו עליך, אל תעשה לחבריך, אז כזה, והיא יודעת שהיא האיידול של רוב מי שהיה שם, יש לה מודעות עצמית מאוד יפה למאגי, ובצדק, באמת כל הכבוד לה, על הדרך שהיא עשתה. אני שומרת לטינה, אם מאגי רואה את זה או מקבלת את זה, החלום שלי עכשיו זה לראיין אותך, שיהיה פה ג'וס. אני חושבת שאתם תעשו שלום ביניכם. אנחנו נעשה שלום, אבל אני חייבת לראיין אותה, להבין למה. זה כמו עם האודישנים, כמו שאמרנו, אני צריכה לדעת למה. עכשיו, אחרי שקיבלתי את הלא הזה, באתי לפרוש, אמרתי, טוב, הכי גדולה, כאילו, אומרת לי לא. מה שהיא אמרה זה בעצם שאני לא מתאימה לתיאטרון, יש לי סיכוי בטלוויזיה, היא מלמדת איפה שאני למדתי, בסטודיו של גל אמיתי, מקום מדהים ללמוד במשחק, באמת, אני ממש ממליצה, הייתי 2 2 קורסים, ותליתי את המקבלים מכתב של כן או לא, תליתי אותו על המראה, שאני אזכור את הלא הזה כמו שצריך. עכשיו, מה שבאמת עזר לי זה האמונה. יש לי הרבה שיטות, כמו שאמרתי, להתמודד עם הלא, ואחת שאני מאוד אוהבת זה פשוט לבכות את הכל החוצה. כשאתם מקבלים לא, בכל דבר, התחלת עם בחורה, היא אמרה לך לא, נכשלת במבחן, הכל, באמת, כל דבר שאתה מקבל שלילי, פשוט לבכות, לכעוס, לצעוק, להתעצבן, הכל, להוציא את זה החוצה, לנקות את זה מעצמך, אבל לתת לזה טיימר. אני נותנת לזה טיימר, זה תלוי ברמה של הדבר, נגיד, התיאטרון היה לי יותר קשה מלקבל לו על אודישן, כי אודישן באיזשהו שלב מחסנים אור של פיל, זה לא כואב לנצח, בואי אני אגיד, זה לא כואב לנצח. באיזשהו שלב אתה מפתח לזה את השיטות שלך, שאני עכשיו אספר. מה שעשיתי זה בעצם שמתי טיימר של 3 שעות וקבעתי דייט. אז אני ברכבת חזרה, בוכה, מנוזלת, כולם מסתכלים עליי, לא אכפת לי מכלום, מה גזר זר, פסלה אותי, ובא לי למות, וזה. הרכבת עוצרת בתחנה שלי, ככה, איפור, מחליפה בגדים, מתקשרת, אומרת לו, תקשיב, אני צריכה עוד חצי שעה, חוזרת לבכות, מסדרת את האיפור שוב, הולכת לדייט, אנחנו ביחד מאז. אז זה בעצם מתחבר לי למה שצריך לקרות קורה. כי בסוף, אם הייתי עוברת שלב בדבר הזה, לא הייתי מכירה את הבן זוג שלי. אבל אני אגיד לך עוד משהו, שעכשיו את מספרת את הסיפור הזה, זה שלדעתי, גם הלא שקיבלת, אני חושבת שהיא עושה את זה כדי לדרבן. אני חשבתי על זה גם תוך כדי שדיברתי, לא היה לי נעים להודות בזה. יש דרך. אני לא חושבת שהדרך הזאת שהתאימה למאגי, שהיא חטפה את הלואים האלה וזה דרבן אותה, תתאים לכל אחד. לי באופן אישי, זה מתאים, כמו שאמרתי, תליתי את זה בחדר, על המראה אני רואה את זה כל בוקר. אז מה שמתקשר לאמונה, זה שאם עכשיו אני הייתי נבחנת והייתי מקבלת את הלא של מאגי, והייתי שמה בדיוק כמו שאת שמת, אז הייתי אומרת, הייתי צריכה לקבל את הלא הזה, כי זה מדרבן אותי עכשיו, ואני רוצה עכשיו להשיג. מבינה? פה מגיעה האמונה. שלא ליפול ולהתמרמר, ולהגיד, למה אחרים יתקבלו ואני לא, וכל זה, אלא להגיד, הייתי צריכה את זה כדי לקום בחדש של הרגליים, להתבגר ולדרבן את עצמי, לעבוד עוד יותר קשה. אבל שוב, זה מה שאמרתי שזה נבנה. כשאני מסתכלת על זה, אני כאילו, עכשיו זה מדרבן אותי, אבל זה נבנה. כי זה מאוד כאב לי במשך הרבה זמן, גם אם בכיתי 3 שעות ואז הפסקתי והלכתי לדייט, זה לא אומר שהחלמתי מהפצע הזה של הלא. ברור. זה לא לוקח זמן. חד משמעית. רוצה לספר קצת על הדרך, תוכנית שלך? 2 השיטות הכי חשובות, אני יכולה לתת עוד 200 באמת, חבל על הזמן, בעיקר עם הגלישות שלי. הראשונה זה לשים טיימר, להתבאס, תשימו טיימר, תתבאסו, באמת תתבאסו, תיתנו לזה לצאת החוצה לכל הרעל, לצאת ממכם, ותתאפסו, תתאפסו. תגידו, נתתי את הזמן? זהו, אני מתחיל. אני יכולה להגיד שמאודישן לאודישן, לא תמיד יש הרבה זמן, יכול להיות שיהיה לך כאילו 3 אודישנים בשבוע אחד, ואם תתבאסי עכשיו שבוע בין אודישן לאודישן, את לא יכולה, קיבלתי את הלא, יכול להיות שהגעתי למאצ'ינג, מתישהו הגעתי למאצ'ינג, וכאילו אחרי מאצ'ינג ליפול ללא, זה כואב, וזה לא כמו אודישן מצולם שכאילו,
אפילו לא מקבלים לא לפעמים. נכון, לא חוזרים. לא מקבלים כלום. את פשוט אוכלת את עצמך, שזה גם דבר מאוד חשוב, לא לאכול את עצמכם על אלוהים. זה הכי נורא. אז בין אודישן לאודישן שמקבלים לא, זה האיפוס הכי מהיר. אני נותנת לעצמי בשלב הזה 5-10 דקות, לא יותר. עכשיו שוב, זה דבר שמפתחים עם הזמן, את עושה אודישנים פעם ראשונה, תני לעצמך שעה, אבל אני ישר סיימתי להתבאס, מדפיסה, מתחילה לתקתק את האודישן הבא, לשכוח מזה, כמה שיותר מהר לשכוח מזה. והדבר השני, זה באמת להבין שזה לא דברים שהם ביכולותינו. זה דברים, לרוב, באמת, תבקשו ביקורת, רצוי שזה יהיה אנשים שאתם באמת סומכים עליהם, אנשים שאם את לובשת פסים עם נקודות יגידו לך, בחייאת תורידי, ולא אנשים שיגידו, זה נחמד, זה חמוד, לא. תמצאי את הבן אדם הזה שיגיד לך את האמת, ובאמת אם זה פשוט להבין שזה לא עליך, רוב הדברים. אני אגיד רק משהו על מה שאמרת, בנקודה הראשונה, שאמרת, תני לעצמך שעה, תני לעצמך כאילו כמה דקות, ואז את ישר מנתחת ועושה טקסט חדש. אז אני חושבת שזה גם מאוד מתקשר לכל הקטע של לפתח את עצמך קודם. אני יכולה להגיד לך שאני בהתחלה, אם זה בקורסים שעברתי מקורס לקורס, וגם את האודישנים המצולמים שאתה לא מקבל תשובה, ואתה לא יודע למה זה לא עובד, אז אתה צריך להגיע לאיזשהו מקום, לאיזשהו עצבות מסוימת, של שנייה להגיד, אוקיי, קאט, הגעתי לאיזשהו level מסוים, אני לא רוצה להגיע אליו שוב, בואו נראה איך קמים מפה. אני חושבת שגם, בגלל זה גם האמונה והלא, הם מאוד מתקשרים אחד מאוד. לשני. וזה מהמם שאת עושה את זה בכזאת עם מהירות, אבל לא כולם בשלב הזה עדיין, ובגלל זה גם זה, אני חושבת אני אגיד לצופים שזה בסדר, אם אתם עדיין לא בשלב הזה של תוך 10 דקות או שעה. זה נכון, זה בדיוק מה שאמרתי, שיש אנשים שצריכים יותר זמן, ויכול להיות שיש לכם 3 אודישנים בשבוע, ואתם בשלים לעשות רק 2, או רק 1, וזה גם בסדר. כן. זה בסדר, ותדעו שעם הזמן, תוכלו לעשות 3 ולעשות את השיפט הזה. אני פשוט, כמו שאמרתי, כאילו, יש הבדל של, אני לא יודעת כמה זמן את עושה משחק, זה לא רלוונטי. יש הבדל גם בין בן אדם לבן אדם, והשיפטים שלו, ובין בן אדם שקיבלתי כל כך הרבה לא, שבאיזשהו שלב את לא יכולה, אין לך מספיק זמן בחיים בשביל להתבאס יום שלם על אודישן. אין לי זמן בחיים לזה, נכון, באמת. נכון, אבל אני חושבת ששחקנים בתחילת הדרך, אם זה כבר קורה להם, אז תנו לעצמכם נכון, לתת לכם פשוט את זה. חשוב לדעת שזה לא יישאר ככה. בדיוק. אתם לא תתבאסו שבוע כל פעם. בול. עם הזמן זה ירד משבוע ל6 ימים, נכון. ל5 ימים, ליום, לשעה, נכון. ל10 דקות. זה גם, זה דרך. זה דרך עם עצמך, שאתה עושה עם עצמך, לא ליפול לדבר הזה. ואם חושבים ששחקנים גדולים, אפילו בהוליווד, לא מקבלים לא, אתם כל כך טועים, 90% מהקריירה זה לא, וגם כשאתה מקבל כן, זה יכול ליפול, וגם גם עכשיו אני יכולה להגיד שמורה שלי, שאני מאוד אוהבת בסטודיו, אמר שהוא מקבל בערך 400 לא בשנה, ו3 כן. אז בעצם, כאילו, אם אני יכולה לסגור את הנושא הזה של הלא, זה פשוט לשרוד את הלא הזה. זה פשוט, מי ששורד את הלא, זה מי שמגיע לכן. מי שנשבר בלא, בחיים הוא לא יגיע לסוף. בדיוק. אני חושבת בגלל זה אני גם נורא אהבתי את הקורס הראשון שלי, כי בדיוק מה שאת אמרת, המורה שלי אמר לי, הלא שאתם הולכים לקבל, זה הולך להיות הרבה, ולזכור שפשוט משחק, זה ריצה למרחקים, זה מרתון. ממש מרתון. בדיוק, ואתה צריך להיות מוכן לזה, שאתה הולך לקבל הרבה מאוד לא, ואתה הולך ליפול, אבל אתה צריך גם לדעת לקום, כי הדבר גם הכי מתסכל שיכול להיות, זה שעברת כל כך הרבה לא, ואז פתאום שעזבת, יכול להיות שמחכה לך בדיוק נגיעה מהקן. וואי, ממש אבל, ממש. ואין יותר מבאס מזה. אין יותר, ואתה גם לעולם לא תדע. בדיוק. ואני גם שמעתי ששחקנים כבר קיבלו כן, והם הפסיקו, כאילו בדקה 90 לקחו שחקן אחר, וזה מתסכל וזה מאכזב, ואני שמעתי את הסיפורים האלה, ואמרתי לעצמי, מה, איך זה יכול להיות? כאילו, איך קמים מפה? כאילו, נכון. זה ממש עצוב, אבל זה כל הקטע של המשחק, ובגלל זה אני גם עוד פעם, כאילו, זה חוזר לי לקטע של האמונה, של להאמין שמה ששלי יהיה שלי, לגמרי. ולהאמין בעצמך, ולהאמין שהכל לטובה באמת,
ולזכור שאם אתה בוחר במקצוע הזה, אז תהנה מזה כמה שאתה יכול. אם לא נהנים ממשחק, לא עושים משחק. אם עבורי אתם באמת מסכמים את הדבר הזה, א', לפתח מנטליות ואמונה לדבר הזה, אין חשוב כזה. והדבר השני זה ללמוד מכל לא. אני יכולה להגיד שאני, נגיד, עושה אודישן, או הרבה זמן לא מקבלת תשובה, או מקבלת לא. הדבר הראשון שאני עושה, זה לצפות בו שוב, ולכתוב על הדף 5 דברים שאני רוצה לשפר בהם בפעם הבאה. העיניים שלי קופצות, אני ממצמצת יותר מדי, הבגדים לא התאימו לדמות, לא נתתי יותר מדי זמן בהתחלה, ניתן לכם משהו כזה קטן, שבהתחלה כשאת מתחילה לצלם אודישן, הרבה לא עושים את זה, וזה מאוד מוסיף, זה נקרא למצוא את הפרטנר. זה בעצם שאת מתחילה לצלם, ואת לא מדברת, את מסתכלת בחדר, אומרת לעצמך בראש, אני אומרת לעצמי בראש, מנורה, כוס, זה ככה, 1, 2, 3, פרטנר, וואו, שלום. ואת מגלה אותו כאילו. הנקודה היא זה ללמוד מהלא. ללמוד מהלא זה קדוש. זה קדוש בעיניי, ובאמת, מאודישן לאודישן את רואה שיפור. כי כשאת לוקחת את כל הפאקים הקטנים האלה, שאחר כך את רואה באודישן, ואת אומרת, בגלל זה האודישן היה גרוע, ואת אומרת, אחר כך הלא הוא לא כואב, כי אני מסתכלת על זה ואני אומרת, אוקיי, אני לא בזבזתי את הזמן שלי, לא למדתי טקסטים סתם, לא למדתי חצובה סתם, לא עשיתי זה סתם, לא, אני למדתי מזה פעם באה, אני הרבה יותר טובה, ואולי פעם באה זה יהיה כן שלי. אני אגיד ואני אסכם שבקטע של האמונה, בכללי, לכל האנשים שהם רגע מלוותר, או מלהרים ידיים, או להגיד זה לא בשבילי, אוקיי, הבנתי, אני לא בתחום הנכון, שלי זה קרה הרבה מאוד פעמים, אני חושבת שדווקא שמה מתחיל הקסם, כי באיזשהו מקום אתה גם משחרר שנייה שליטה, ואתה אומר, אוקיי, זה כבר לא תלוי בי, ומה שיקרה יקרה. ואז יוצא מזה הרבה מאוד דברים יפים. אני יכולה להגיד לך שקרה לי עשרות פעמים שהייתי באיזשהו, אם זה אודישן, או באיזושהי סדנה, או בקורס, ובאתי לעשות פעם אחר פעם, וזה יצא פשוט לא טוב, ואמרתי, אוקיי, זה לא התחום שלי, אני לא הולכת להיכנס לזה יותר, שחררתי שליטה, אמרתי, טוב, הבנתי, סבבה? לשחרר שליטה, זה מדהים. ואז עשיתי את הטייק האחרון, ואז פתאום זה היה, איפה זה? כאילו זה היה טוב, ואז אמרו, איפה זה היה עד עכשיו? ממש. שליטה ואגו זה דברים שחייב לוותר עליהם במשחק, ובתור בן אדם שיש לו המון אגו, והמון, אני חייבת לשלוט בהכל, אני חייבת שהכל יהיה בשליטתי, לי עוד אין את זה. אני עדיין שתלטנית בטירוף ופרפקציוניסטית בטירוף, וזה דברים שהם קשים עם המשחק נורא. מאוד. אבל עובדים על זה. כשאני אמצא את הפתרון לפרפקציוניזם ושליטה, ספרי לנו. אני אספר לך, אני אספר לכולם, אני אעלה טיקטוק, אני אספר לכולכם. תיצרו את ההזדמנויות בעצמכם. לא מקבלת אודישן, תעשי פודקאסט. לא בוכה שלא רואים אותך, תפתחי אינסטגרם, תפתחי טיקטוק, מה זה לא רואים אותך? יש מיליון פלטפורמות היום, זה היתרון בחרה הזה. בדיוק. אני יכולה להגיד שאני עדיין לא התקבלתי לאף סוכנות, עדיין, אני מנסה. זה לא קל. נכון, אני יודעת, אני שמעתי. וזה לא עניין של כישרון, זה אותו דבר עם הפרמטרים שאין איך לדעת מה הם. זה דרך מאוד ארוכה, אתה צריך לא להתייאש בדבר הזה, וגם כל הקטע של הלא. אז מפה גם באה היצירה של הפודקאסט שיצרתי, את הבלי פילטרים בדרך לבמה, שבאמת לראיין אנשים של המשחק. שזה מדהים, ויותר מזה, שאת בעצמך יזמת את הדבר הזה איתי. נכון, את בעצמך פנית אליי, וזה הדבר שאני הכי מעריכה בעולם, שפונים אליי גם שחקנים שמתחילים שרואים את הטיקטוק שלי, וכותבים לי בפרטי, יש לי אודישן לככה וככה, איך לבכות. אז אני עושה להם, כאילו, אין מוערך מזה, תשאלו את כולם, תלמדו מכולם באמת איך שהדבר הזה התחיל עוד לפני שעה לי טיקטוק, הייתי רואה שחקנים, והייתי שואלת אותם באמת מסקרנות, מרצון לדעת וללמוד, אין חשוב כזה. בדיוק, אני גם חושבת שבאמת, מי שרוצה במקצוע הזה, בגלל שהכל גם הולך להיות מאוד מודרני ומפותח כל הזמן, מתקדם במהירות מטורפת. אז אל תחכו שמשהו יקרה, אל תעמדו בצד, תיצרו באמת את ההזדמנות שלכם. תהיו כמו שובל. תיצרו את ההזדמנויות שלכם. לא, באמת, וגם כמו רז, אבל... חד משמעית, תקשיבי. אבל זה באמת, זה פשוט... שחקנית או לא, בסוכנות או לא, מודל לחיקוי את כן. תודה רבה. חד משמעית, אני רצינית ב100%.
רז, אני אתרגש פה ואני אסמיק, זה לא מתאים, אוקיי? אני רוצה לראות את זה. אני רוצה לראות את זה. אבל באמת פה באה אמונה עצמית, כמו שאת דיברת על זה, שאם אף אחד לא מאמין בי, ואף אחד לא רואה את הכישרון שלי, אז אני אביא את זה, ואני אביא את זה בדרך אחרת ובדרך מקורית. בדיוק כמו להביא את עכשיו. עצמך. בדיוק. חד משמעית. אז רגע, אני אספר רגע על תגובות. לפני שאני אגלוש לסיפור נוסף, על בדיוק. חיי המרתקים. וזה מעניין, סיפור מעניין. אני מאמינה שסיפור מעניין. לא, די, חלס. אנחנו עשינו קובץ של דוקס, ואנחנו שלחנו את זה בקבוצות של תיאטרון ומשחק. נכון. שאלנו כמה שאלות כן, קטנות. הרבה ענו לנו, זה דווקא היה ממש מרגש. אז אנחנו ניקח רק איזה 3 מכל אחד, מהשאלות שבחרנו. כן, מי שאנחנו לא עונות על השאלה שלו, לא להלב. כן, סליחה מראש, אני מצטערת. אבל הערכנו וקראנו הכל. בדיוק. זה באמת, גם הקראתי לרז, והיא ממש אהבה את התשובות שלכם. האמת שכן, זה היה קשה מאוד לבחור. אז יש לנו שאלה ראשונה של... אין שמות, נכון? זה בילום שם. אנונימי. אנונימי. ככה שאם פתאום תרצו גם לכתוב לנו בפעם הבאה, אתם יכולים. אפשר גם לכתוב בספוטיפיי, אפשר לכתוב על הפודקאסט כאילו תגובות. אז אפשר להגיב ונקריא את זה. אז ככה, אז השאלה הראשונה שאנחנו שאלנו אתכם, זה מה הלא הכי כואב שקיבלתם, ובדיעבד גיליתם שהוא היה לטובתכם. אז יש מישהי שהיא כתבה שהיא רצתה להתקבל לסדרה והשקיעה כסף על שיעורים פרטיים, על גבי שיעורים, ובסוף לאחר שנים היא פשוט הבינה שלא הייתה באמת ברמה מספיק טובה עם עצמה, והיא לא ראתה את הכישרון שלה, ורק אחרי כמה שנים היא הבינה את זה. שזה למידה ענקית. זה כמו, אני דיברתי אתמול עם מישהו שכל החיים שלו למד להייטק ועובד בהייטק, ופתאום הוא זורק הכל, את כל הלמידה, את כל השנים שהוא למד וכל מה שהוא השקיע, והלך לפתוח כאילו מסעדה. באמת. זה בסוף, לא בזבזתם כסף וזמן. השקעתם כסף וזמן כדי להבין שזה לא מתאים לכם. זה לגיטימי מאוד בעיניי. את מאמינה בזה? אני חושבת שאין פגיעה קשה מזה, אבל אני לגמרי מאמינה בזה. חד משמעית. הבן אדם השני היה שהוא התקבל לסדרה כמה שלבים, ובסוף הסדרה הייתה די מאפנה. אני לא יודעת אם באמת הייתה די מאפנה, אבל... בוא נגיד ש90% מהשחקנים בכלל לא מקבלים לסדרה. זה שהתקבלת לסדרה... לא, שזה שעברת כמה שלבים. כן, לעבור יותר משלב אחד במקצוע הזה, זה... מטורף בעיניי. זה מדהים, זה מדהים. אז בוא נתחיל ולקחת את זה, תן לעצמך איזה תפיחה על השכם. בדיוק. כי זה וואו. בדיוק. הייתה עוד שאלה שדווקא אותה אני ממש אהבתי. האם פעם לא גרם לכם לרצות לוותר? ואם כן, מה גרם לכם להמשיך בכל זאת? אמונה. אין, אני אמרתי לך, הכל זה אמונה. הכל זה מלמעלה, חברים. כמו או מלמטה. אז יש מישהי שאת גם אהבת את התשובה שלה. אני יודעת מה זה, כן. שהיא כתבה כן ברמות, זה מייאש, אבל המחשבה שכל החיים עוד לפניי, והפחד לפספס הזדמנות בגלל ייאוש, גורמת לי לדחוף את עצמי בתוך החוסר כוח. שזו תשובה מהממת. את מבינה? כמה שזה קלישאתי, זה נכון. חיים פעם אחת. נכון. יש לכם גלגול, מי שמאמין בגלגול נשמות, זה סיפור אחר, אני לא נכנסת לזה, אבל חיים פעם אחת, אז לנצל את זה. אני פשוט גם, יש לי תפיסה, בגלל שאני גם עובדת בסביבה די מבוגרת, אני הגעתי למסקנה של, תמיד צריך להיות לך גם בראש, קודם כל, זה של, אם אתה תגיע עכשיו לגיל 90, על מה וואו, אתה כן. לא רוצה להתחרט שלא עשית. כן, במה תסתכל אחורה ותתגאה. בדיוק. וואי, חד במה משמעית. תסתכל אחורה ותגיד למה לא עשיתי את זה. ואני אגיד יותר מזה, אנשים שנגיד לומדים 3 שנים בית ספר למשחק, ואחר כך לא הולכים להיות שחקנים ומתבאסים, אני חושבת שהדרך שלהם בבית ספר הייתה לא נכונה, כי אתה צריך ליהנות מה3 שנים שלך במשחק, זה לא ללמוד אינטנסיבי, לבכות, ללמוד טקסטים הלילה, זה גם זה, אבל כשאתה לומד מזה, ואתה באמת חווה, ואתה מכיר אנשים חדשים, אז הבאסה היא לא כזאת נוראית. זה חוויה. חד משמעית, חוויה לכל דבר. אז פשוט גם שלכם בראש, גם למה אתם רוצים לעשות את הדבר הזה, כל הזמן להזכיר לכם אם אתם באיזה נפילה, בדאון. למצוא את הלמה שלכם, למה? זה חשוב כל בכל הזמן, דבר. בדיוק. כל להזכיר דבר. לכם את הרצון שלכם, למה התחלתם, למה אתם אוהבים את זה, מה אתם רוצים, כאילו מה היעד שלכם, וגם עוד פעם, שאם תגיעו לגיל 90 או 80 בעזרת השם, להגיד
מה אני לא רוצה להתחרט עליו שלא עשיתי אותו. אני אתן לכם את ה-game changer שלי, כן. שיום אחד פשוט הייתי כזה, ניתחתי דמות לאיזה אודישן, ואז אמרתי, למה אני לא מנתחת את הדמות של עצמי? בדיוק שעושים, כמו שעושים לדמויות, למצוא את המטרה שלכם, את המכשול שלכם, למצוא את הלמה שלכם, ולמצוא איזה פעולות אתם עושים כדי להשיג את המטרה שלכם. בדיוק כמו שמנתחים אודישן, אתם יכולים לנתח את החיים שלכם. זה מעניין. וככה גם יוצרים לעצמכם הזדמנויות. אני אמרתי, אני לא מקבלת עכשיו אודישנים, עונה בחורף, אין אודישנים כמעט. אני לא מקבלת עכשיו אודישנים, אוקיי. איזה פעולה אני יכולה לעשות כדי להיות שחקנית? מה המכשולים שלי, איך אני מתגברת עליהם? בום. פודקאסט, טיק טוק. כאלה דברים. מלחמה עכשיו שקורית עכשיו. מה אני יכול לעשות עם זה? בדיוק. אנשים מוציאים על זה דברים, כאילו פטנטים, מטורף. נכון. כן, שאלות. שאלה אחרונה, מה המשפט או אני מאמין שלכם שנותן לכם כוח ברגעים של חוסר ודאות? אז יש שכל החיים עוד לפניי והכל לטובה. לא משנה באיזה גיל אתם. בדיוק, ובסופו של דבר אם זה שלי זה יהיה שלי, בדיוק כמו שדיברנו בפודקאסט. מה ששלי שלי, מה ששלך שלך, לגמרי. בדיוק. זה לא קשה, זה רק חדש. וואו, זה חמוד, אהבתי את זה. זה ממש חמוד. לסמוך על עצמי ועל הלב שלי, לא ללכת לאן שאחרים רוצים שילך, או לשאיפה להיות מקובלת יותר בחברה, או מחשבות של מה ירצה ויתרום לאחרים. ומה עוד שאהבתי פה? הכי חשוב להיות החלטי עם עצמך, ללא חרטות, ולשאוף לגלות דברים חדשים בדרך. אני חולקת על זה. מותר שיהיה חרטות, זה דבר לגיטימי. לשים טיימר. שימו טיימר, תתבחיינו על החרטות שלכם, ותמשיכו הלאה. את יודעת, זה גם מזכיר לי עוד דוגמה שעכשיו עלתה לי, אני בטוחה שאת מכירה את הדוגמה הזאת, כזה דוגמה לסוף, שיש את הווייז, שאתה שם, לא יודעת, עכשיו נסיעה לתל אביב, כמו שהיה לי שימושים בדרך. גיהנום, אני באתי בתחב"צ. ויש לך מסלול מסוים, ואתה הולך בו, ופתאום אתה עושה טעות, והמסלול משתבש, והוא עושה לך מסלול אחר, ואתה עוד פעם טועה, ואתה עוד פעם נופל, ואז הוא עוד פעם משתבש. ובסוף הגיע לפודקאסט, חברים. בדיוק, אבל... הגיע לפה באיחור של רבע שעה בלבד. אבל בסוף אתה מגיע ליעד. אני חושבת שבאמת, כמו שאת אמרת, מה שצריך להיות שלך, זה יהיה שלך, ואם זה לא שלך, זה לא יהיה שלך. כי... חד משמעית. גם אם אתה עושה טועות בדרך, זה ימצא את הדרך אליך, להגיע עד אליך. וזה פה מתקשר גם האמונה וגם הלא. ואם זה לא ימצא את הדרך אליך, אתה תמצא את הדרך. רז, היה לי מאוד כיף איתך. גם לי היה מאוד כיף איתך. אני חושבת שזה פרק ראשון שלנו מאוד מאוד... עמוס בידע ומעניין בעיניי. אני אהבתי אותו מאוד. תחלקו עלינו אם אתם רוצים, לא אכפת לי. תכתבו לנו בתגובות אם יש לכם עוד נושאים שמעניינים אתכם, עוד שאלות... אנחנו נשמח לשמוע. בדיוק. וגם, אולי גם נעלה את זה בפרק הבא, בנושאים שלנו. יאללה. טוב, הביתה. יאללה.